אתר שיחה מקומית חשף מסמך סודי של משרד המודיעין שאומר כך: המסמך ממליץ לישראל לפעול לפינוי האוכלוסייה העזתית לסיני, להקים ערי אוהלים וערים חדשות בצפון סיני שיקלטו את האוכלוסייה המגורשת, ליצור אזור סטרילי של מספר קילומטרים בתוך מצרים ולא לאפשר חזרה לפליטים. זו תחושה של דז'ה וו אצל כל פלסטיני של שנת 1948, וזוהי התוכנית. אני רוצה להגיד שזו לא התוכנית בגלל 7 באוקטובר. נתניהו הציע את התוכנית הזו לכל מיני נשיאי עולם לפני 5 שנים ו10 שנים. בשנות ה-50 זה היה חלום של בן גוריון. בשנת 1970 זו גם הייתה תוכנית. אני חושב שאחרי המסמך הזה, שבסופו מה כתוב הוא של 9 עמודים, בסופו כתוב שהחלופה הכי מסוכנת זה שהרשות הפלסטינית תחזור לעזה. ולמה היא המסוכנת ביותר לפי התוכנית הזו? כי זה ייצור רצף שמעודד הקמת מדינה פלסטינית, שזהו הדבר המסוכן ביותר מבחינת המשרד הממשלתי. אני רוצה להגיד לכם שבצל המסמך החשוך הזה צריך להבין שלא למדו שום דבר, לא למדו כלום. לא הפנימו שיש עם פלסטיני שבסופו של דבר חייבים להכיר בזכויות הלאומיות, ומי שרוצה לחיות בביטחון חייב לחתור לשלום. אין דרך אחרת. אתה מאיים עלינו? חברים, אין דרך אחרת.